תחתית של הסקטור של הסייבר שלא נראה אותה לפי דעתי מעל עשור. אפשר לראות פה את הסקטור של הסייבר, המדד שלו נקרא IGV, אפשר לראות פה דאבל בוטום ענק, אפשר לראות פה 8 ימים רצופים של אדום, אפשר לראות פה CCA כלפי מטה, חזרה לתמיכה, שימו לב, בדקנו את סיקול הזמנים של 2021, הוא שימש התנגדות, פרצנו, עכשיו הוא משמש כתמיכה, הוא שימש כאן לתמיכה, שברנו אותו, משמש כהתנגדות, ירדנו, פרצנו אותו, קיבלנו כאן אישור שזה התחתית, עלינו, עשינו טופ פורמינג, שברנו אותו כלפי מטה, שימש כהתנגדות, סיקול הזמנים שוב של 2021, בדקנו תמיכה, סיקול הזמנים של 2021 גם פברואר, עשינו דאבל בוטום, שברנו אותו, ואז חזרנו ישר כלפי מעלה, שימש כהתנגדות, שימו לב, גאפ דאון, ברגע שיש גאפ דאון כזה עוצמתי אחרי עלייה, זה תחתית, שימו לב, גאפ דאון, עלייה מטורפת, גאפ דאון, קיבלנו פה הרבה גאפ דאונים, כאן זה מסמל תחתית, כמו שכאן זה מסמל תחתית, אני אסמן לנו את זה בעיגול, שימו לב מה קרה אחר כך, פרצנו בגאפ אפ, ושוב חזרנו לבדוק תמיכה, השוק נותן לכולם להיכנס בזמן, חוץ מהסקטור של הצ'יפים, דאבל בוטום, פרצנו את ההתנגדות של שנת 2021, שימו לב איזה התנגדות, ופרצנו גם את הדאבל בוטום, סגרנו גאפים, קיבלנו פה טופ, ועכשיו חזרנו לבדוק תמיכה. והניתוח שלי, קיבלנו פה תמיכה, אנחנו נעלה לכאן, ואנחנו יכולים להמשיך גם למעלה. הסקטור הזה נראה מדהים, והמניות הספציפיות שאני עכשיו אראה לכם יכולות לעלות במאות ועשרות אחוזים. שימו לב, אורקל ראשונה, פיבונאצ'י, פתחתי אותה מכאן לכאן, מהתנועת מחיר הזאת לתנועת מחיר הזאת, סטופ לוס בפיבונאצ'י הזה, של 5%, פוטנציאל כל פיבונאצ'י ראשוני 2, 7, 12 וכן הלאה. Now, שוב, אותו גרף, פוטנציאל ראשוני, סטופ לוס 5, פוטנציאל ראשוני 37 ו-67. רפיד נראית מדהים, בוטום פורמינג, פוטנציאל ראשוני 43%, וגם יש פה גאפ של 150%. שוב, יכול להיות שזה לא יקרה, שום דבר הוא לא המלצה, יהיה סטופ לוס. אינטה נראית מדהים, פרצה שיאים יורדים, שפלים יורדים, ונראית מדהים, פוטנציאל ראשוני 50, סטופ לוס, הייתי שם ברגע שהיא סוגרת מתחת לנמוך הזה, ברגע שהיא סוגרת מתחת, כי היא מניה מאוד תנודתית, אז ברגע שהיא סוגרת מתחת. סנטינל 1 נראית מדהים, שימו לב, פרצה, שיאים יורדים, שימו לב איזה שיאים יורדים גם יש לנו פה ענקיים, קיבלנו התנגדות, וקיבלנו תמיכה של הדאבל בוטום כמו הסקטור, היא נראית בדיוק כמו הסקטור, שימו לב. עכשיו אנחנו נעלה כלפי מעלה, סטופ לוס, בתמיכה שזה 3.75%, תשימו טיפה מתחת, תשימו 4. KD, בואו נסתכל על פיבונאצ'י, פוטנציאל ראשוני 4.70, 13 ו-20, ואם פורטת את זה, שיחקנו אותה 85% עד הגן. יש עוד ועוד, אבל אתם יודעים, לא עובד ככה. מנדי, נראית מדהים, ווליום שלף, ברגע הפריצה, אנחנו נקבל פריצה ביום שני, כמו רוב המניות של ה-IGV, כמו הסקטור עצמו, אנחנו נקבל אישור. סטופ לוס בשיאים עולים. שימו לב איזה התנגדות יש פה ברגע הפריצה, אנחנו נקבל משהו חזק כלפי מעלה, אני מניח ביום שני עלייה של 10% מינימום, אני בפנים. פסלי נראית מדהים, שימו לב, נעבור לשביעי קודם כל. פרצנו, מאז הפריצה היא לא עושה כלום,
עכשיו אנחנו במחיר פריצה, שימו לב, שיאים עולים, שפלים יורדים, והיא נראית מדהים, שימו לב, לא, שיאים יורדים, שפלים עולים, שימו לב, ברגע הפריצה, שוב, הכל ביום שני, אני בפנים בתוך המניות האלה, למה? כי אני יודע מה תהיה התנועה, שוב, שום דבר הוא לא המלצה, יש לי סטופ לוסים, אני יכול לזכור ברגע שהמשחק פתוח 24/7, מסתובב דרך אינטראקטיב, אבל אתם, אם אתם לא מבינים את העניין הזה, לא צריך להמר על התנועה, תפספסו מקסימום את ה-2-3% הראשונים, ואז תיכנסו, כי עדיף מאשר להפסיד כסף, בוא נהיה כנים, להפסיד 2-5% האלה. ופסלי, כמו שאמרתי, סטופ לוס ממש קטן, של 5% והפוטנציאל 60 והוא מיידי, כמניה מאוד מהירה. וכן הלאה, אתם יודעים, אני יכול להמשיך ולהמשיך ולהמשיך. זה היה הסרטון היום, ולהתראות.